אני רוצה, הוא רק אפשרי, באמצעותו להשיג משהו אחר, אבל אני לא רוצה את הדבר עצמו, אני רוצה את המשהו האחר. זאת אומרת, במילים אחרות, כדי להיות מאושר בחיים, תמיד תזכור מה באמת חשוב לך. מה באמת אתה לא מוכן לוותר, מה באמת אתה רוצה. עכשיו, זאת אומרת, כל דבר שאתה עושה, למה אני באמת עושה את זה? מה באמת חשוב לי? מה באמת המטרה שלי? עכשיו, אם אתה תלך עם זה לסוף, אתה תגיע למקום שאומר, מה באמת חשוב לי? שום דבר. מה באמת אני רוצה? שום דבר. מה באמת אני לא מוכן שיהיה זה? שום דבר. אז אין שום דבר, אז מה? יפה, אז אין שום בעיה. מה זה? אין שום בעיה. לא. אז אני עדיין רוצה את מה שאני רוצה, אבל אני זוכר, אתה יודע, בסוף זה שום דבר. ולא... כל דבר. אז לא תיפגע, אם לא תגיע לתגע. יהיה לך בן, לידי מול. לא משנה, לא משנה. אני אבא רצית טוב. אני מסביר עוד פעם. לא אמרתי מה הוא אומר על שהזכרתי בטיילנד. זה ספור שיקה. חברים, אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם. הרעיון הוא שתזכור שאם בן אדם אומר, אני באמת רוצה משהו, ואתה אומר לו, למה אתה באמת רוצה את זה? אתה אומר לו, אתה רוצה את זה? אני אומר לך, כן, כן, אני רוצה את זה. אני אומר לו, אתה באמת רוצה את זה? אני אומר לך, באמת. אתה אומר לו, ולמה אתה כל כך רוצה את זה? אני אומר לך, כי. אם הוא אומר לך, אני רוצה את זה, כי, אז הוא לא באמת רוצה את זה. הוא רוצה משהו אחר, וזה רק משרת את הדבר. וזאת אומרת, עכשיו, כל מה שכתוב בפרק, זה שתבין שכשאתה רוצה משהו בשביל משהו אחר, אז אתה לא באמת רוצה את הדבר עצמו, אתה רוצה את המשהו אחר. זה כל מה שכתוב. תזכור, כאילו, תבין, כשאתה רוצה משהו, אם יש סיבה למה אתה רוצה אותו, אז אתה לא באמת רוצה אותו. אתה רוצה משהו אחר, והוא משרת את המשהו האחר. עכשיו, אם אתה מבין את זה, בכל דבר שאתה רוצה, מה אני באמת רוצה? אני לא באמת רוצה את זה, אני רוצה את הפנימי. לא באמת רוצה את זה, רוצה את הפנימי, לא באמת רוצה את זה. בסוף אתה מגיע, אני לא באמת רוצה שום דבר בכלל. זה אחד, זה שווה. אז השווה זה טוב? השווה זה לא טוב ולא רע, זה נגמר הטוב גם, אז זהו, סבר לא טוב גם. אבל אז אני לא יכול ליהנות בחיים, הסברת מכל. נכון. אתה גם לא יכול לסבול, גם לא יכול ליהנות. ואז, אם אתה באמת רגוע, אם אתה באמת רגוע מבפנים, עכשיו אתה אומר, וואלה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, ואז אתה כבר לא מפחד להיפגע. בגלל שבפנים זה שווה. כלומר, אני צריך להגיע לשווה, ואז אני אוכל... אז אתה חופשי. ואז אני חופשי לעשות מה שאני רוצה. ואני לא אפחד כאילו ממה יקרה או ממה יהיה. זאת אומרת, אני צריך להגיע לשווה. אתה תפחד ברמה מצומצמת. ברמה... כדי שאם לא תפחד בכלל, אז גם לא יהיה חיים. לא בכלל, כאילו ברור שברמה מסוימת. כן. לא יכול להיות שתגלה שיש משהו שאתה עושה אותו בשורש? יכול להיות. וזה, ושזה לא יכול להיות. יכול להיות. ולכן, אסור לך להאמין לי. מה היא שאלה? היא שאלה, האם יכול להיות שאני אחקור מה אני רוצה, בסוף אני אגלה שלא שאני לא רוצה כלום, יש משהו מאוד ספציפי שאני רוצה. נכון, יכול להיות. נכון, בלי כי, ואני רוצה אותו בלי כי. אבל שלא גילתה באמת. לא, זה אומר שהיא גילתה את האמת שלה. בסדר, עד שזה יעבור לך. עד שזה יעבור לך. אולי. אבל היום הוא ש... נכון, מי שמאמין לי שהוא לא רוצה כלום, זה לא באמת עוזר לו. תבדקי פנימה, למה אני רוצה, למה זה חשוב לי, למה זה משמעותי עבורי, האם זה משמעותי עבורי, האם באמת זה טוב, האם באמת זה רע, האם זה... בדיקה, בסוף תראי, שאני לא באמת יודעת אם זה טוב או רע, אני לא באמת יודעת מה אני רוצה, אני לא באמת יודעת שום דבר, ואז אין שום העדפה, שום יתרון, שום... איך אפשר בכלל לשאול מה אני רוצה, אם אני לא יודע בכלל מה זה אני? זה מה שאני שואל כל שיעור. לא אכפת לי מה. משוואה של כמה... בסוף. אני לא יודע לשאול השאלה, זה לא משנה. העיקר הוא שבסוף אתה מגיע ללא יודע המוחלט. ואתה באמת רוצה את זה, לא יודע כלום, לא יודע אני, לא אני, כן, אני רוצה, לא רוצה, לא שום דבר. לא יודע שום דבר, אין שום בעיה. כי בן אדם כאילו מצד אחד הוא בטוח שזה טוב וזה רע. זה טוב וזה רע, אתה רואה בטוח, רואה בטוח, אם אתה תשאר מספיק פעמים, האם אני בטוח בזה, אתה בסוף לא תהיה בטוח בזה. לא משנה במה. אתה כאילו תוקף בהיפוך, בטוח, אולי לא בטוח, אולי לא בטוח, תעשה את זה מספיק פעמים, בסוף לא תהיה בטוח. לא תהיה בטוח, אתה משמע, לא טוב, לא רע.
לא יודע, לא טוב, לא רע. עכשיו, אבל אני אגיד לכם שבאופן יחסי אלינו, אם בן אדם פעם אחת מגיע ללא טוב ולא רע, אז זה הכי טוב לו. כאילו, אם אתה בלא טוב ולא רע, זה לא טוב ולא רע. אבל אם קודם היית בזה טוב וזה רע, והגעת ללא טוב ולא רע, אז אתה אומר, אז שקל, יש לי פה רע. כאילו, זה לא סתם לא טוב ולא רע. זה הלא טוב ולא רע, זה הוא הרבה יותר טוב לצד. אני אומר לא טוב, לי אומר לי לא תתחיל לסבול. וכל חושב שאני אסבול. אל תגיד שאני אמרתי כזה דבר, אל תגיד כזה. זה חבר, אתה מבין? אמרתי לך, הכל בסדר, תהנה. הוא רוצה שתסבול, כדי שתוכל ליהנות. לא, אני רוצה להיכנס לסדר שלו. עכשיו נראה לי סרט שלו. כדי שתוכל להוציא אותה החוצה, אני רוצה לסבול. אני אומר לא טוב, לי אומר לי לא תתחיל לך הרע. הוא גם אחר אמרתי לך, הוא בטור שלך אמרתי. טוב. 200 פעם. טוב, אתה הבנת, חברים, אתה הבנת? מה הבנת אתם סיכום? הבנתי שאם אני כאילו חושב, כאילו אם אני רוצה משהו, לדוגמה, כמו שאני לא נוסע לתאילנד, אני צריך לחשוב למה אני רוצה לנסוע. רוצה לאכול צהריים אפילו. כל דבר. לא משנה למה. לא, אבל מה זה כל דבר. לא משנה מה. גם אם אני לא אסע לתאילנד, אנחנו נמצא את זה במקום אחר. נניח. נניח. כי זה לא היה העיקר. אוקיי, תמשיך. העיקר... כאילו אני צריך להגיע כאילו לשווה שלא טוב ולא רע, שגם אם אני לא אסע, זה לא טוב ולא רע. הרעיון הוא שאם אתה חושב בטעות שאתה באמת רוצה את הנסיעה... אותה הרגשה. לא אכפת לי מה. אם אתה חושב, אני באמת רוצה את זה, משהו, אני רוצה את זה, הנה, מוגדר. מה שזה נותן אני רוצה, לא את זה באמת. עכשיו, יש אחד אומר, אני רוצה את זה. אתה יודע מה אני רוצה? את זה. שאתה אומר, לא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה את מה שזה נותן לי, אבל גם זה מוגדר. אז אני צריך לשאול את עצמי. תקשיב, אתה ילד, רגע, תעצור. רגע, תעצור, אתה ילד. נכון, אתה כבר אומר, הבנתי שאני לא רוצה את הדבר, אני רוצה את התחושה שהוא נותן לי. אבל אם אתה מתקדם עוד 3 צעדים קדימה, הבנתי שגם לא אכפת לי איזה תחושה הוא נותן לי, זה לא משאכפת לי בכלל. איך אני מתקדם בשביל? איך הגעת מ-אני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה שהוא נותן לי, איך הגעת לזה? שאלת את עצמך, למה אני רוצה את זה? זה באמת השני, לא משנה. באמת, אם הייתי יכול להגיד סתם דבר. בגלל שהגעת לזה, אבל נכון? כן. פעם חשבת, אני רוצה את זה, שאלת, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה שזה נותן לי. אז אותו דבר, תשאל לך, אני באמת רוצה את התחושה הזאת, למה אני רוצה אותה? כי חסר לי משהו. ולמה חסר לי משהו? כי אני רוצה את התחושה הזאת. כי זה משלים לי משהו. יפה, ולמה משלים לי משהו? כי אני חושב שחסר לי משהו. נכון. אבל האם באמת חסר לי משהו? אבל בסוף אני מבין שלא. אבל לא מבין את זה באמת. כי אתה לא שואל את זה מספיק פעמים. אז כמה כתבים שאתה שואל את זה? 37 מיליון פעמים. לא משנה, זה לא כמה פעמים, השאלה כמה ברצינות, זה לא עניין של כמה פעמים. כמה אתה רוצה את זה באמת? הדענו פשוט, ביום יום, בוא ניקח אותו לדוגמה, ביום יום. אתה פעם חשבת כשאתה רוצה משהו, שאתה רוצה אותו. עכשיו הבנת שאתה לא רוצה אותו, אתה רוצה את התחושה, נכון? עכשיו, האם ביום יום, לפעמים קורה לך שאתה מתבלבל, ובטעות נדמה לך שאתה רוצה את הדבר ולא את התחושה. קורא לך שלפעמים אתה שוכח שאתה רוצה את התחושה ואתה חושב שאתה רוצה את הדבר עצמו. הרבה פעמים. מה אפשר לאכול? יפה. לא, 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 אבל אתה לא יודע מה הוא זוכר. אולי בראש הוא זוכר שהוא רוצה את התחושה. לא, לא, אני אתן לדוגמה. יפה. הרעיון הוא שאם תצליח להביא את עצמך למצב שתצמד לאמת שלך, שאתה תמיד תזכור את האמת שלך, שאתה לא רוצה את הדבר, אתה רוצה את התחושה, אני לא רוצה את הדבר, אז זה תסמן לאמת שלך. אחר כך את הכל כולך... מה זה יותר קל לוותר על זה אחר כך? אחר כך את הכל כולך, תעבור שלב אחד פנימה. עוד שלב פנימה, עוד שלב פנימה. זאת אומרת, אם אתה אומר שהבנתי שאני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה, אם אתה אומר את זה, אבל אתה לא מרגיש את זה כל היום, אז אתה גם לא יכול לעבור לשלב הבא פנימה. אתה כאילו קודם כל צריך את כל כולך להביא לפה, ולכן לעבור עוד שלב, עד הסוף. מה הבנת? שכדי לעבור עוד שלב, אני צריך לחוש את זה במשך כל היום, לא סתם. את מה לחוש? את השלב הקודם? אני מפגר את עצמי, בסדר? כאילו, הבנתי שאני לא רוצה את המחור, אני רוצה את הסקס איתה. ואז הגעתי למצב ש... רק או גם? רק. דוגמה, נכון. אני רוצה את התחושה של הסקס. ואז הבנתי שאני יכול לוותר את זה, כי הבנתי שאני רוצה את התחושה. אז אני מדלג על זה גם כן. אבל אם אני אחוש את זה כל היום, זה ייתן לי את הכוח להפשיב לעבורות שלב, אני מחפש רק את התחושות בפעמים. אם אתה לא נצמד לאמת שלך, זה מרחיק אותך מהאמת הכללית. מה זאת אומרת? אם אתה מבין
אני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה.